הנושא שלנו היום היא פרשה קשה, אם כי כל דבר שאנחנו עושים זה פרשה קשה, בכלל החיים קשים, אבל הפרשה הזאת היא ידועה, ואז מדברים על זה כפרשה קשה, וזה פרשת אלטלנה. עכשיו, קודם כל נדבר קצת על הרקע של אלטלנה. אז מתי זה היה? פחות או יותר התרחש בזמן ההפוגה הראשונה. הפוגה הראשונה, כמו שאתם רואים, זה בין ה-11 ביוני וה-9 ביוני. זאת אומרת שהמלחמה התחילה אחרי הכ"ט בנובמבר, אחרי הקמת המדינה נכנסו לארץ ישראל, אני לא אומר למדינת ישראל, אבל לארץ ישראל, צבאות ערביים, גם לפני הקמת המדינה, הסתננו, אבל זה לא צבאות ערביים, נקרא לזה פורמליים, אלא מה שנקרא צבא הצלה, אבל צבא הצלה בחלקו הגדול היה חיילים של צבאות, נגיד סוריה או עיראק, שהצטרפו לצבא הצלה, פיקד על זה פאוזי קאוכג'י, הצלחה גדולה לא הייתה, היו כמה קרבות, הקרב המפורסם ביותר זה משמר העמק, ברביעי התחיל בכל אופן, ברביעי לאפריל, פחות או יותר מקביל למה שהתרחש בירושלים, כבר הקסטל, דיר יסין, בזמן דיר יסין התחולל גם מערכת הקסטל, כי זה לא נמשך יום אחד, נמשך 10 ימים במשמר העמק. חלק מכם שמקבלים ממני אימיילים, אז עכשיו אני פרסמתי עד לפני שבוע, אחרי משמר העמק היה מערכת רמת יוחנן, שזה גם צבא הצלה, אבל זה הגדוד הדרוזי, שזה משהו מיוחד. בכל מקרה, אחרי הקמת המדינה, מ-15 במאי ועד ה-11 או 10 ביוני, זאת אומרת 3 שבועות, היו קרבות קשים. היו קרבות קשים, הקרב המפורסם ביותר זה קרב לטרון, אבל היו כמובן גם קרבות אחרים, ונפלו הרבה מאוד אנשים. ואז מועצת הביטחון כפתה הפסקת אש. ואנחנו כמובן הסכמנו, ערבים בהתחלה היססו, אבל הסכימו והייתה הפסקת אש. וזה פחות או יותר הרקע. אחד התנאים להפסקת האש, או להפוגה, הפוגה הראשונה, שלא יהיה בזמן ההפוגה שינוי במצב. זאת אומרת, הכוחות, גם הערבים וגם היהודים, לא יוכלו לרכוש נשק, להכניס נשק לחזית ולהכניס לוחמים נוספים. כמובן שההחלטות האלה למועצת הביטחון לא היה שום יכולת לפקח ולכפות את קיום ההחלטה הזאת, אבל אנחנו בכל זאת חששנו. מה שהם עוד עשו, הם הטילו אמברגו. אז כמובן יש מדינות שקיימו את האמברגו, יש מדינות שלא קיימו את האמברגו, אבל בגדול אסור היה לאף אחד בעולם למכור נשק באותו זמן, לא ליהודים ולא לערבים. עכשיו, אצ"ל. אצ"ל באותו זמן הצטרף לצה"ל, תכף נדבר על התנאים, בסעיף הבא, אבל גם אצ"ל וגם לח"י, אחרי הקמת המדינה והקמת צה"ל, שמרו על עצמאותם בירושלים. ולמה בירושלים? כי ירושלים לא נועדה להיות במדינה היהודית, אלא במין מדינה בינלאומית, בנאום ירושלים. גם היום יש לפעמים שמדברים על בנאום ירושלים, זה לא ככה מושג שעבר מן העולם. אבל גם ראשי אצ"ל וגם ראשי לח"י הודיעו שהם לא מקבלים, וירושלים חייבת להיות במדינת ישראל. והם שם, גם כאמור אצ"ל ולח"י, שמרו על עצמאותם בירושלים. עצמאות עם תיאום, אבל אתם יודעים, גם בתוך הצבא, אז ואפילו היום, לא תמיד יש כל כך תיאום, אבל אם אפילו זה כוח אחר שצריך לתאם, אז יש פחות תיאום, אבל זה לא היה נורא. בכל אופן, הבעיות של ירושלים לא היו שאצ"ל ולח"י היו עצמאיים, כי הבעיות של ירושלים היו בעיקר בדרך לירושלים. ולמה היו בדרך לירושלים? ועל זה כמובן יש ויכוח בין החוקרים או היסטוריונים. אני אבל יכול להביע את דעתי,
ואת ממצאי מחקרי. אני לא הייתי אומר, המילה דעתי היא לא מילה מתאימה, כי זה לא איזה פרשנות, אלא זה הממצאים של מחקרים, אבל ברור שאתה צריך גם את הממצאים להציג בצורה מסוימת. אני חושב שהיה בינינו לבין המלך אבדאללה, הסבא של המלך הנוכחי, או המלך הנוכחי זה נין שלו, אני כבר לא זוכר, נין. בינינו לבין המלך אבדאללה היה הסכם. עכשיו, יש מסמכים שאין ויכוח, שב-1946, כשעדיין עוד בכלל לא היה ברור אם תקום מדינה או לא תקום, היה בינינו לבין אבדאללה הסכם שהוא יקבל את יהודה ושומרון ורצועת עזה. זאת אומרת, אותם שטחים שבחלוקה נועדו למדינה הפלסטינאית, אנחנו הסכמנו שאבדאללה יקבל אותם. ואחר כך היו כל מיני דיונים בנושא הזה. הסכם פורמלי לא היה, אולי כן, אולי כן, אולי בעוד, אני יודע מה, ארכיון צה"ל היה סגור ל-50 שנה לפי החוק, אחר כך האריכו ל-70 שנה, אחר כך היום מאריכים את זה ל-90 שנה. אבל יום אחד זה ייפתח, יכול להיפתח גם הרבה לפני זה, אפילו אחרי הבחירות הבאות, אם תקום איזה ממשלה שתגיד, הגיע הזמן להפסיק לשמור על הסודות, כמו הסוד מה שקרה שם עם היחידה היא. אז הרי כולכם קוראים עיתונים בטח, אז אתם רואים כל פעם שהעסק היה עוד יותר חמור ועוד יותר חמור, ועכשיו מבינים למה כל כך חששו של לדעת מי זה ומה זה ומו זה. ויש כמובן תמיד שאלות האם זה טוב לשמור סודות או לא טוב לשמור סודות, וגם על זה יכולים להיות ויכוחים גדולים. אבל ברגע שאתה שומר סודות, אתה הרבה פעמים לא מבין את העניין, ואם אתה לא מבין את העניין, אתה לא יכול להפיק לקחים, זאת אומרת לא מתקן. זה המחיר של הסוד. הסוד נועל בעצם למנוע מידע מהאויב, אבל הוא גם גורם לזה שאתה לא תשפר את תפקודך. ואז צריך להחליט. אז האמריקאים, התרבות האמריקאית החליטה שעדיף לנו כמה שפחות סודות ונשפר את תפקודנו. התרבות של ברית המועצות קבעה שנשמור סודות ולא נשפר את תפקודנו. אז איפה ברית המועצות היום? לפי דעתי, בגלל התרבות הזאת שלהם. אבל הדברים הם כמובן לא פשוטים ולא חד משמעיים. מה שלא יהיה, אנחנו רואים במלחמת העצמאות שהמלך אבדאללה לא תקף ריכוז יהודי במדינה היהודית. אז כמה אנשים באים להם, אני ירושלים, שהוא תקף פה ותקף שם. קודם כל לא כך תקף. תראו, כשאתם לוקחים את ירושלים, וחלק מכם ירושלמים עוד אולי מהתקופה ההיא, אולי אפילו זוכרים משהו, כשאתם לוקחים את ירושלים, אז ואחרי הקמת המדינה, אז יש ירושלים מזרחית, ירושלים מערבית. בתוך המזרחית יש העיר העתיקה עם הרובע. הרובע פרשה מיוחדת. אבל אם ניקח את ירושלים מזרחית והמערבית, הירדנים השתלטו על המזרחית, אנחנו על המערבית, וזה... זה היה בסדר, היה פה ושם קצת חיכוכים, אבל ויש כאלה אומרים, בלמנו את הירדנים. תבינו, אם יש הסכם בין גוריון לאבדאללה, ורק הם יודעים ואחרים לא יודעים, אז המפקדים בשטח הרבה פעמים יוזמים יוזמות עצמאיות. ואז שיש יוזמות עצמאיות, יש לפעמים קצת כיבוש פה, ויש הרוגים פה, ואז אומרים, אז הייתה מלחמה. המלחמה שהייתה, הלוואי כל המלחמות עלינו, אולי עלינו כל המלחמות, יום הכיפורים בטח לא, אבל בעולם יש מלחמות אמיתיות. מה שהיה בירושלים זה לא בדיוק מלחמה אמיתית, אבל ככה זוכרים את זה בשביל המיתוס. הבעיה בירושלים הייתה שלא הגיעו שיירות. ולא הגיעו שיירות, כפי שכבר אמרתי פעם, אבל לא זה הנושא, זה בשנה שעברה דיברנו על זה הרבה בקורס, אבל אני בכל זאת לא... אחסוך מאלה שלא היו. ב-20 לחודש אפריל עלתה שיירה לירושלים עם 300 מסעיות. השיירה הכי גדולה שעלתה לארץ ישראל מאז בריאת העולם. וגם מאז עד אז ומאז, 300 מסעיות. הערבים עשו מחסום קצת אחרי שער הגיא, וכש... עברו המסעיות, נגיד, לפני הסוף, הם פוצצו איזה מעביר מים ופתחו באש מהגבעות הצפוניות. בן גוריון היה בראש השיירה עם יצחק שדה, שהוא היה
מפקד המבצע, המבצע היבוסי זה נקרא, והשיירה עדיין, כשבן גוריון היה בירושלים, עדיין ה-300 מסעיות, הם לא עשו צפופות, היה מרחק מסוים בין אחת לשנייה, עדיין היו בשער הגיא, ואז הערבים פתחו באש. כל הערבים כולם 300 איש. בתוך השיירה היו 750 אנשי פלמ"ח, ועשרה אנשי פלמ"ח וגבעתי. המפקד היה יצחק רבין, והוא ברח משדה הקרב. חברים, יש מין ביטוי כזה, שגם אלוהים לא יכול לשנות את מה שהיה. בני אדם מנסים לשמש בתפקיד שאלוהים ומשנים, ואז באים אחר כך וחושפים. אבל מה שהיה היה, זה מלא, אין מה לעשות. האיש היה מפקד חטיבת הראל, עלה על ג'יפ וברח לקריית ענבים. שם הוא אמר למפקד בקריית ענבים, יוסף טבנקין, שמחרידים את השיירה, מי? 30 ערבים שוכבים מאחורי העצים, ובשיירה יש 110 לוחמים שלנו, שכמובן לא תפקדו כל כך, כי מהיריות הם ברחו לתעלה. אחר כך באים ואומרים, לחמו ונסתערו. חברים, צריך לבדוק את זה ברזולוציות נמוכות, אז רואים כמה בלחמו וכמה הסתערו. אבל זה המיתוס, פעם ביום עצמאות, רואים גם בטלוויזיה, גם הם מדברים על זה. אף אחד עוד לא סיפר את האמת מהם. אולי כן סיפרו, אבל בשקט, בסוד, למה לא בפומבי? כי לא נעים להם מהחברים שלהם, שכאילו הם משמיצים. הרי יש גם החוות הברחנים והפחדנים. זה נקרא פלמ"ח. בכל מקרה, מה שקרה הוא התחרר. זה לא מצחיק, זה עצוב. כי תראי, המחיר היה שנהרגו הרבה מאוד אנשים. אחר כך באים ואומרים, חטיבת הראל הקריבה 400 איש. בטח נלחמה, מי יודע מה. כן, תשמעו, כל אדם שמת, הוא כמובן הקריב את עצמו, בכל אופן היה בשדה הקרב. אבל התפקוד היה גרוע, ועל זה דיברנו בפגישות הקודמות, קצת. בקורס הקודם, בשנה שעברה, יש נציג אחד, לפחות דיברנו על זה הרבה. אז מה שלא יהיה, מה שקרה הוא, שרבין הגיע לקריית ענבים, בינתיים היו כוחות פה, הקצין המודיעין, אחד בשם זרובבל ארבל, אסף כמה כוחות, הסתער על ה-30 ערבים והבריח אותם, והתוצאה הייתה כזאת. 30 מסעיות חזרו בחזרה לחולדה ולתל אביב. לא 30, 50. 50 מסעיות הושמדו על ידי ערבים, והמטרה של הערבים הייתה יותר משל להשמיד את המסעיות, לשדוד את תוכנה. אחרי כל הסיפור הזה של המלחמה על השיירות, מכל מדינות ערב הגיעו לפה עזרה. מה זה עזרה? אנשי פושעים ואנשי עולם תחתון, שנודע שאפשר לשדוד רכבות, לשדוד מסעיות, וגם ערבי ארץ ישראל שדדו. בסדר, אוקיי, אני לא ממונה על המוסר של הערבים, אבל צריך לדעת את העובדות. נושא ירושלים ונושא המדינה היהודית או לא היהודית, את רובם לא עניין בכלל. העובדה שלא כך נלחמו, מה עשו? שדדו. בקיצר, אחרי ששדדו את המסעיות, העלו אותם באש. מה נשארו? 250. לא, 250, חבר'ה. בארץ ישראל כולם באותו זמן היו 900 מסעיות. 250 זה כמות, צריך גם לנגב, לגליל וכו'. אם באו לירושלים, פרקו את המסעיות, בהחלט היה ציוד חשוב, ושמו אותם באיזה מגרש בבית הכרם. רבין קיבל פקודה להחזיר ולא החזיר. למה לא החזיר? נו, הדברים ברורים. הוא ברח, נסע לפנסיון רייך בירושלים, ראיתי שעוד היום יש משהו רייך, נסע לפנסיון רייך ששם היה מטה הפלמ"ח, בפנסיון הזה לא יצא כמעט חודש שלם, ואחרי חודש הוא דח. בסדר. שיהיה רמטכ"ל שהוא דח, שיהיה רמטכ"ל שברח, אבל לפחות כדאי לדעת את זה. ואז צריך להחליט, האם אנחנו רוצים רמטכ"לים שבורחים משדה הקרב. רמטכ"לים שמודחים. אם לא רוצים, רגע, מדינה דמוקרטית או לא? בלי קשר עם ימין, שמאל, פלמ"ח, לא חשוב אם זה היה מישהו מהימין אותו דבר, מבחינתי בכל אופן. העיקר, אמרו לו להחזיר את השיירה, אבל חבר'ה, אני לא יודע אם מישהו מכם רופא או בכל אופן עסק בנושאים האלה, האיש היה בהלם קרב. וכשהוא קיבל פקודה להחזיר את השיירות, הוא לא החזיר, כי הוא פחד. הוא פחד שיהרסו אותם, הוא פחד לנסוע, הוא פחד שאחרים ייסעו, הוא היה כולו בהלם. ולמיטב ידיעתי, עד הרצח. האיש היה נתון כל חייו, ולפחות מאז, אולי לפני זה, אבל בוודאי מאז, לתסמונת פוסט-טראומטית. טוב, זה סוד כמוס,
אבל מדי פעם מסתנן עוד משהו ועוד משהו. מדי פעם קוראים בטלוויזיה תחקיר חדש, אז יש עוד משהו ועוד משהו. אני כבר את הכל פרסמתי בספר שנקרא דרך רבין ומורשתו, אני מתכוון, הכל הזל, אבל אני מתכוון להדפיס מהדורה חדשה, מי שירצה אולי לפני סוף הקורס תוכלו גם לרכוש. חוץ מזה פרסמתי הכל, אז מי שמאוד מתעניין, זה הכל נמצא באינטרנט, זה נמצא גם אצלי באתר אני חושב, אבל בניוז וואן, בניוז וואן יש לי שם איזה, אני יודע, 100 או 200 מאמרים, כל הספר כולו של דרך רבין ומורשתו נמצא שם, אז אפשר לקרוא את זה בלי בעיות. בכל אופן, כל זה נמשך 10 ימים. ומה קרה אחרי זה? הפלמ"ח כבש את קטמון. וקטמון הייתה שכונה עשירה ובזזו אותה. והיה אפילו לפלמ"ח קצין ביזה, גברוש, גבריאל רפפורט. והוא, את הביזה שמו במסעיות. עד ההפוגה המסעיות לא חזרו לתל אביב, כי היה חבל להם על הביזה, שאם הביזה תגיע לתל אביב, אחרים ייקחו אותה. ואפילו ביומנו של בן גוריון, שזה היה חברים, זה כמעט התנ"ך, להבדיל על מלחמת העצמאות, מסופר שהנה בן גוריון שואל, הגיע שיירה, אז אמרו לו, עכשיו יש ביזה, אז אנחנו לא יודעים מאיפה היא. בכל מקרה, זה בהחלט דבר מפתיע מאוד, שככה אתם מקבלים את זה כמשהו נוסף על הנושא של הקורס, לא הייתה, היה מצור על ירושלים. ירושלים לא היה בהספקה. למה לא היה בהספקה? כי השיירה נשארה בירושלים בגלל ההלם של רבין ובגלל הביזה. וכמעט נפלה ירושלים, ומי יודע אם ישראל הייתה מחזיקה מעמד, כל זה על הפרטים. את זה כמובן רוצים להסתיר, אסור לספר את זה. כי אם היו יודעים את זה כבר אז, לא היו בוחרים לבן גוריון לראש ממשלה ב-49. כבר היו דורשים ועדת חקירה ומשפטים והכל. וחברים, לא שאני מזלזל בכל החקירות של נתניהו, אבל אם אתם לוקחים את מה שמאשים נתניהו לעומת מה שאני מספר לכם, זה דברים בטלים בכלל. בסדר, זאת אומרת, הסתירו הכל. מה שאותי מעניין, אותי, אורי מילשטיין, זה לא כל כך עניינים פליניים, פליליים. אני לא אומר שאני בעד עניינים פליניים, אבל זה לא מעסיק אותי כל כך, זה גם לא כל כך נורא. מה שאותי מעניין, איך הצבא מתפקד. איך הצבא מתפקד. עכשיו, ברור שאם הצבא עוסק בביזה ומסתיר תפקוד של בריחה משדה הקרב, זה תפקוד גרוע. בסופו של דבר, אם צריך להכניס לבית סוהר או לשפוט או לא, זה... כן, מה אתה רוצה להגיד? גם התברך, אבל הוא לא היה היחידי באותו מקום, היו בוודאי מפקדים, חיילים אחרים. המילה ודאי, המילה ודאי היא לא במקומנו. רבין היה מפקד, ויש ארגון שנקרא צבא, בכל המדינות בעולם, שהוא עדיין פועל בצורה טוטליטרית והיררכית קיצונית. עומד למעלה מפקד, נותן פקודה ולאף אחד אין זכות דיבור. עכשיו, אלה שמדברים בכל זאת, קורה לפעמים שמדברים, מעיפים אותם מהמערכת. אלה הם החוקים בכל הצבאות בעולם. גם בארצות הברית, בוודאי בסעודיה. סעודיה עוד קורה עוד יותר גרוע, אבל לא בברית המועצות. אבל זה שהיו שם עוד כמה אנשים, מה ששאלת זה נכון, אבל זה אספקט אחר. אותם אנשים שהיו, למה הם שתקו 70 שנה, או 50 שנה, או 40 שנה, וזה נותן לך אינדיקציה מי היו אותם אנשים שלימדו באוניברסיטאות, שקיבלו פרסי ישראל, שניהלו את משרדי הממשלה, שתקו. אבל תראה, רבין התמוטט גם ב-67. ומינו אותו לראש ממשלה. ומי מינה אותו לראש ממשלה? ספר וגולדה. וספר וגולדה ידעו שהוא התמוטט. אז מה אם הם מנים אותו לראש ממשלה? זאת אומרת, יש פה בעיה קשה, תרבותית קשה, אבל חבר'ה, אני פה סוטה מהעניין, אני רוצה להגיע לאלטלנה. בכל מקרה, הבעיה כאמור של ירושלים לא הייתה אצ"ל ולח"י, אלא הייתה שלא הגיעה אספקה לירושלים, עד שנפרצה דרך בורמה והפוגה והגיעו שיירות והעסק התייצב. מה שהגיע ב-250 המסיעות האלו, זה כן חולק? בדיוק. כל דבר שהגיע חולק. זה כן חולק. גם כשחולק, הפלמ"ח, היה צריך לעבור דרך קריית ענבים, לקחו חלק גדול.
מעבר לה, אפילו לפעמים שדדו. יש סיפורים שלמים, אבל לזה אני לא רוצה להיכנס. בקיצר, נמשיך. עכשיו אני עובר לנושאים המעניינים באמת. אני הייתי אומר שמה שדיברתי עד עכשיו, הייתם צריכים לדעת. כי אני כבר מפרסם את זה 50 שנה. אז נכון שהגעתם לפה, אבל אני אפשר לקרוא לפני זה גם. כל מה שאמרתי לכם פרסמתי. אבל כמובן יש הבדל אם אתה רק קורא, או אתה נפגש עם החוקר שמוסיף עוד דברים. אי אפשר את הכל לכתוב. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לתמונה שונה לחלוטין, מהפכנית בעניין אלטלנה, ואם היא מהפכנית בעניין אלטלנה, אז בהרבה עניינים אחרים. חברים, באלטלנה, כשאומרים הייתה מלחמת אזרחים, גם כן, לא צריך להגזים. נכון שכל יהודי שמת זה עולם ומלואו, אבל בסדר, עולם ומלואו, אבל אתם יודעים מה, יש הרבה עולמות, יש אין סוף עולמות, אז מת. העניין הוא מה המשמעות הלאומית, ברור של המשפחה זה אסון גדול. מעצם נהרגו 16 בדיר יאסין, באלטלנה, ומצהל, אז כבר היה צהל, נהרגו 3. אבל היה אחד מה-16 שהוא לא מת בחוף. הוא פצוע ונרקח לבית חולים, ושם... חיסלו אותו. לא יודע. אבל זאת אפשרות... לא זרוב. זה אפשרות בגלל שתכף תשמעו מי הוא. המישהו הזה היה אברהם סטבסקי. עכשיו, אברהם סטבסקי זה גם אחד משלושת הנאשמים ברצח ארלוזורוב. עכשיו, העדות של זאב שרף, שהיה מזכיר הממשלה באותו זמן, ואחר כך היה שר האוצר ועוד כל מיני דברים. שר המסחר בתעשייה. גם היה שר האוצר אחרי זה. הוא גם היה, שר המסחר וגם שר האוצר. בכל אופן, אישיות חשובה. תראה, זה שהשר האוצר זה לא חשובה לנושא שלנו. אבל הנושא שלנו, מה שחשוב, שהוא היה, אחראי בסוכנות היהודית על הנושא של המודיעין מול אצ"ל ולח"י. זאת אומרת, מה שנקרא שי, שירות הידיעות היהודי. כמו שבשב"כ יש המחלקה היהודית, אז גם בהגנה, או במודיעין של ההגנה, הייתה מחלקה יהודית. והוא היה אחראי, ואחרי זה הוא היה אחראי בסוכנות היהודית, והוא היה אחראי להשתלת סוכנים. השתיל סוכנים. כמו שכבר אמרתי לכם בפגישה הקודמת על דיר יאסין, היה סוכן בדיר יאסין, שמעון מוניטה. וברור שברגע שאתה מביא את העדות של שמעון מוניטה, זה מערער את כל הסיפור של 50-40 שנה על דיר יאסין, כי האיש היה איש הגנה, והאיש דיווח, ואחר כך האיש כתב ספר, והאיש גם, אמרתי לכם, אני ראיינתי אותו בזה ביוטיוב ונמצא, כל אחד יכול לראות. מתברר שבנושאים האלה של השלטון, אנחנו עוסקים בפוליטיקה וצבא, אז הפוליטיקה, בין היתר, מפעילה מערכת ביטחון, לא צבא, מערכת ביטחון פנים. ומערכת הביטחון פנים זה מול כאלה שמערערים, מאיימים על השלטון בצורה זו או אחרת. וזה אפשר להגיד, כמו שהיום השב"כ היהודי, שכידוע לכם כשל טוטאליק בפרשת רצח רבין, אז היה גם אז השב"כ, היו לו סוכנים, ואחד הסוכנים לפי המשתיל, זאב שרף, עכשיו תשמעו, יכול להגיד, אני הרי, נגיד אני לא מכיר אתכם, אני מסתכל עליך. אתה בא מספר לי, תשמע, אתה יודע, היה פה סוכן ושם סוכן, מה איפה אתה יודע? זה אמר לי ופה אמר לי, וזה סיפר לי ואני שמעתי, אבל חברים, כמו שאומר הפתגם, מפי הסוס, מפי המשתיל, מאיפה יש לך מקורות על ההיסטוריה? מסמכים, אבל מישהו כתב אותם, אפשר גם לכתוב סילופים. אבל עדיף במקום לכתוב, לבוא לבן אדם, לראיין אותו, לחקור אותו. במסמכים לא כתוב הכל, אי אפשר לכתוב הכל, הכל מצומצם. אבל אפילו בספר אי אפשר לכתוב הכל. אבל אם אתה בא, אתה שואל אותו, אתה אומר, אתה משווה, אתה מראה את זה עם עדויות אחרות. חברים, העדות של זאב שרף היא עדות, אני הייתי אומר לכם, מתודולוגית
שאי אפשר להתעלם ממנה. אי אפשר להתעלם ממנה. אולי לא נכונה הוא כן נכונה. אתה צריך להפריך אותה. אני אומר, לא כל אחד שבא ואומר שהשבק רצח את רבין, נגיד, צריך להתייחס אליו. אבל תארו לעצמכם שאלמנתו של רבין הייתה אומרת. נו, יכול להיות שזה לא נכון, אבל אי אפשר להתעלם מדבר כזה. ובכן, זאב שרף, כשהוא נתן את העדות הזאת, לי. אז אין, אתם יכולים להגיד, לא אומר שאתם משקר. לא בסדר, כל אחד אפשר להגיד שמשקר. אבל עד היום 50 שנה לא תפסו אותי בשקר. שיתפסו בשקר. אני לא אומר שלא תפסו בטעות, ברור. אין אדם שלא טועה. אבל בשקר, במובן שסילפתי באופן מודע, פרשה גדולה, לא מישהו במקום ללכת לגבעה הזאת, הלך לגבעה הזאת. ובכן, חברים, אם סטרסקי היה סוכן של ההגנה, כבר ברצח ארלוזורוב, ורצח ארלוזורוב זה בין היתר אירוע שגרם לזה שבן גוריון נעשה יושב ראש הנהלת הסוכנות, ומאז עד שהוא התפטר ב-63 הוא בעצם ניהל את העניינים, ולולי רצח ארלוזורוב, היה גם סיכוי שאולי זאב ז'בוטינסקי יהיה הראש. זה לא היה מובן מאליו. ופרשת רצח ארלוזורוב הכתה מכה גדולה, פוליטית, את התנועה הרוויזיוניסטית. אז אני לא נכנס עכשיו לכל פרשת רצח ארלוזורוב, אבל דבר אחד אנחנו יודעים, אני רוצה להציג. מפאי מינתה את שאול אביגור לחוקר רצח ארלוזורוב. עד אז הוא היה פעיל, עסקן, והוא הוציא מסמך שסטבסקי ושני חבריו, אחי מאיר והשלישי, רצחו את ארלוזורוב. אבל המסמך הזה, עד היום אף אחד לא ראה אותו, רק ידוע שהיה מסמך כזה. אבל כבר אז היה קצין משטרה בריטי, שהיה גם כן אחר כך התפטר, והיה בגנה יהודה הרזי, שהוא אמר, לא, הבריטים הגיעו למסקנה שזה לא סטבסקי, אלא זה אולי איזה ערבי או משהו כזה. אבל העיקר, מנחם בגין, אחרי שהוא מונה לראש ממשלה, או הנבחר, אז הוא מינה ועדה. ועדה ממלכתית שהיא לא הגיעה למסקנה מי רצח, אבל היא הגיעה למסקנה שהשלושה לא רצחו. זה לא מפריע למה שנקרא בישראל האגף השמאלי, לבוא ולהגיד כל הזמן, הברית הבריונים, וסטבסקי וחבריו, ואחי מאיר וחבריו רצחו. מה ששוב מלמד אתכם, שמה שחשוב זה האמצעי שיש בידינו להקות את היריב הפוליטי, ולא מה שבאמת. זה דבר אחד, אבל יש דבר אחר, והוא סטבסקי עצמו. סטבסקי אחרי רצח ארלוזורוב היה פעיל באצ"ל, אבל פעיל באצ"ל, אבל היה סוכן, כלומר, סוכן בוודאי. בשביל להביא מידע הוא צריך להיות פעיל. היה פעיל בדברים שונים ואל תיפלו מהכיסא. ב-1947 סטבסקי קנה את אלטלנה. הוא זה שקנה, הוא האיש. הוא האיש. הוא קנה את אלטלנה, זו הייתה איזה נחתת אמריקאית שהשתתפה בנחיתה בנורמנדי, והקימו שם סטבסקי, כן, איפה זה? טוב, זה אנחנו הולכים הלאה. סטבסקי היה מראשי המשלחת של אצ"ל באמריקה, והוא קנה את הנחתת הזאת והסב את שמה אלטלנה, שזה שם ספרותי של בגין, והאונייה הזאת, צריך לרשום אותה באיזה מקום, של לא בגין, של ז'בוטינסקי, והאונייה הזאת הייתה שייכת לחברת קו שלושת הכוכבים, שהראש של החברה היה סטבסקי. זאת אומרת, הראש של החברה היה סוכן של ההגנה. חברים, יכול להיות שזה לא נכון, אבל אני אומר לכם עוד פעם, יש עדות של אדם שאתה לא יכול להתעלם ממנו. אז אם אנחנו מקבלים את העדות שלו, אז סוכן של ההגנה קנה את אלטלנה. וזה כמובן הופך את כל הקערה על פיה. עכשיו, אביגור. אביגור באותו זמן היה פיקד או היה אחראי על הרכש של הנשק
של צה"ל, ראש משלחת הרכש, והוא ישב בפריז, ורכשו הרבה דברים, ופה באלטלנה, כמו ברצח ארלוזורוב, סטבסקי ואביגור מצטלבים. ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים, לפני זה, אביגור מפריז דיווח א' לבן גוריון על זה שהאונייה יצאה לדרכה. בגין לא דווח. למה אנשי אצ"ל בפריז לא דיווחו לבגין? זו פרשה אחרת שהיא קשורה ליחסים בתוך האצ"ל. גם בתוך האצ"ל לא היו איזה יחסים שכולם היו בדעה אחת וכולם הדריצו את בגין. חשבו, בסך הכל הייתה ביקורת רבה על בגין שהוא צמחוני מדי, שהוא מתון מדי, שהוא לא מוכן, נגיד, להתמודד עם ההגנה, נגיד, בזמן הסזון, נגיד, אם באים לתפוס, אז צריך להתגונן, צריך לראות במי שבא אליך. בכל אופן, לא דיווחו לבגין. האונייה הייתה עם נשק כבר? אני אומר, כשההגנה היא, כשהאונייה הפליגה עם נשק מצרפת, אז שאול אביגור, עם רשת שלמה שהייתה שם, דיווח שהאונייה יצאה לדרכה. לעומת זאת, בגין לא ידע את זה. זאת אומרת, אם באים ואומרים שהנה מנחם בגין במקרה הזה רצה לעשות מרד איזשהו, ובן גוריון מנע את המרד, והרבה פעמים אומרים, או, תראו איזה בן גוריון, אדם גדול, שהוא בניגוד למה שקורה, אני יודע, אצל הפלסטינים, הוא הצליח לחסל ארגונים שיכלו לעשות במהומות ומרידות וכו' וכו'. חברים, בן גוריון היה לו המידע מלא, וכמעט אפשר לומר שהוא אפילו נתן הוראות לשלוח את אלטלנה ארצה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. זה אין סימנים, אבל מה יש? יש, האיש המרכזי היה סוכן של ההגנה. זה יש וזה מספיק. סליחה, אפשר לשאול? אפשר הכל. זה שהוא היה סוכן של ההגנה, בכל אופן, היה לו תפקיד בעצם. הוא קנה את האונייה הזאת בתפקיד של עצם. אז מה זה משנה שהוא היה סוכן של ההגנה? אז הוא אמר להגנה מה הוא עושה, נניח שהם ידעו. בסדר. אבל בכל זאת, זה לא שינה שזה עצם שטיפל, זה לא ההגנה. בוודאי שלא שינה, אבל אני בא ואומר שהכניסו את העצם למלכודת. כל סיפור על טלנה, בגדול, מבחינה היסטורית, זה מלכודת שבן גוריון שם לבגין. הוא בצדק. מה בצדק? בצדק. אני לא בצדק. אז אמרתי לך, שמע, אמרתי לך, אותי לא מעט. אם בעיני בן גוריון עצר היה סכנה למדינה, אז מותר להם לעשות את זה. יכול להיות, אבל אותי זה לא מעט. אותי זה לא מעט צדק או לא צדק. אני רוצה לדעת מה היה. אתה חושב שבצדק? שיהיה בצדק. אתה אותו דבר יכול להגיד על, כמעט על כל דבר. אני רוצה לדעת מה היה ברצח רבין. צדק, לא צדק, לא מעניין אותי. אני רוצה לדעת למה אחרי הכדור הראשון שיגאל עמיר ירה לא הרגו אותו. זה מה שצריך היה להיות. יכול להיות שהכדור הראשון לא הרג את רבין, יכול להיות שרק הכדור השלישי הרג את רבין. זה שבא מבחינת. למה יש שאלה למה בכלל נתנו לו להגיע. אבל לא, כי הגיע, ירה. מה שתקתם? אתם מקבלים, אני יודע מה, 30,000 שקל לחודש, פחות או יותר להתבטל רוב היום, וכשיש לכם הזדמנות להגן על ראש הממשלה, בסדר, נכשלתם, אבל למה? מיד תהרגו אותו. למה לא הרגו אותו? זה מעניין אותי, והשאלה אם רצחו או לא רצחו, רוצחים. מאז שקין רצח את הבל, כל הזמן רוצחים. לא מפסיקים לרצוח. ועד זה נכתב ממש בפרקים ראשונים ספר בראשית, שנדע שהולך להיות דבר כזה, שלא נתרגש מדי. אנשים אומרים, אני מופתע מזה. מה יש להיות מופתע מזה? מה, את קנדי לא רצחו? בכל מקרה, הנקודה היא, תראו, אתה חושב שאני צוחק. אני מאוד לא צוחק. אני רוצה לדעת מה היה. וכשאתה רוצה לדעת מה היה, ואתה מסלק את כל הערכים והמוסריות, והמוסרניות, שזה בדרך כלל בני אדם מתעסקים. הרי הם לא יודעים את המציאות, אז מתחילים לספר, צריך ככה, צריך אחרת, חבל ככה, זה טוב, זה רע. כל הדברים האלה מטשטשים את העניין.
כמו רופא. הרופא צריך לדעת איך להרוג את החיידקים, ולא אם זה מוסרי או לא מוסרי. בכל מקרה, נמשיך. אז כמו שאתה אמרת, הוויכוח הוא לא עם אצל, אני הייתי אומר את זה ככה, אצל התפרק אחרי הקמת המדינה, אצל התפרק אחרי הקמת המדינה. עכשיו באים אנשים מהשמאל ואומרים, הוא לא התפרק באמת, הוא עשה את עצמו מתפרק, אבל בעצם הוא הביא עונייה בשביל להשתלט. אבל מנקודת מבט בן גוריון, אצל התפרק, מה אתה אכפת לך? למה אתה מתעסק עם להביא עונייה ולארגן את כל הדברים בהנחה שהוא יתעסק עם זה? אז אתה אומר, זה לא כדי לחסל את אצל, כי אין אצל, אצל התפרק. גדודי אצל הצטרפו לצהל, תכף נגיע לזה. אבל הייתה פה פרשה של עונייה. והפרשה הזאת של עונייה היא כמו כל דבר, היא דבר מסובך. אין דבר שהוא לא מסובך. אבל במקרה הזה מאוד מסובך, אבל גם הדברים הפשוטים הם מסובכים. אבל הדבר העיקרי הוא שאין אצל, אז אין מה להתרגש מזה. מה כן יש? שבגין מקים את מפלגת חירות. ובגין, פחות או יותר תפיסתו עד מותו, שאנחנו גירשנו את הבריטים. ואני מסכים לזה. אבל זה לא משנה, הסכמתי אין לה משמעות. אנחנו גירשנו את הבריטים. ומה בן גוריון חשש? שבגין, שהוא כמובן נועם בסדר גודל של, אני יודע, גדול מעל בן גוריון, בן גוריון בהחלט היה לו מנהיגות והכל, אבל נועם לא היה גדול, ובגין היה נועם מצוין ורגש אנשים. בן גוריון חשב שבבחירות שיהיו אחרי המלחמה, מפלגת חירות יכולה חס וחלילה לנצח, ואם לא לנצח, יכולה להיות מפלגה מספיק גדולה, שאי אפשר בלעדיה להקים ממשלה. ואז, אוי ואבוי, ותכף נגיע לנקודה הזאת. זאת אומרת, פה הבעיה הייתה חיסול מפלגת, נגיד, בגין, או מפלגת ז'בוטינסקי, או מפלגת תלמידי ז'בוטינסקי. צריך העסק לחסל, כי אחרת לא יהיו קיבוצים, לא יהיה פלמח, לא יהיה תנועת העבודה, לא יהיה כל הדברים האלה, כי הם יגמרו את הכל. בסופו של דבר, חלק גדול באמת נגמר, אבל עוד לפני שהליכוד עלה לשלטון. נגמר מעצמו, קרס, מבחינה כלכלית בעיקר. אבל זה פרשה אחרת. טוב, אז בואו נראה בן גוריון מול בגין, שהם בפרשת אלטלנה הגיבורים. יש עוד גיבורים, סטבסקי, בהחלט דמות חשובה, אבל בכל זאת הגיבורים זה בן גוריון ובגין. בן גוריון ביקש לבנות עולם חדש, ולכן הוא ראה ביריביו אויבים. למה? כי הם מסכנים את בניית העולם החדש, וזה נמצא בשיר של האינטרנציונל הסוציאליסטי, שנחריב את העולם הישן, נקים עולם חדש. להחריב? אז זה גם להחריב את אלה שבתוך אוהב, בתוך הבית ומסביב, זאת אומרת, הם אויבים. אתה לא חייב להרוג את האויבים, אבל אתה צריך לחסל את כוחם. זה היה בן גוריון, וביריביו הוא ראה אויבים. וחברים, למה לכם ללכת לבן גוריון? תיקחו את השמאל היום. השמאל היום ביריבים שלו, הוא מנסה לחסל כמה שאפשר, וכל האמצעים קשרים. אז אתם יכולים להגיד, מחסל, אבל אין לו כוח. אתה חושב שאין לו כוח לא יכול לחסל. אבל עובדה היא שפחות או יותר מאז, אני הייתי אומר, מאז רצח ארלוזורוב ועד עליית בגין לשלטון ב-77, עשו את הכל, אפילו הייתה סיסמה, בלי חירות ובלי מקי. טוב, מקי, נניח זאת מפלגה קומוניסטית שמקבלת תוארות ברית המועצות, אז לא צריך שתהיה. אבל למה בלי חירות? למה זאת סיסמה בלי חירות? חירות היא מפלגה לאומית, שמעתם על חירות, זה הליכוד בעצם. למה בלי הליכוד? למה זה סיסמה כזאת? וזה פחות או יותר התפיסה. ועד היום זאת התפיסה של השמאל, אנחנו לא מוכנים, כמובן שיש שמאל ויש מרכז ויש פחות שמאל,
אבל אם תקחו את מרץ למשל, אנחנו לא מוכנים לשבת שם איתו, לא מוכנים לשבת עם מישהו אחר. בגין לעומת זאת היה לאומי, וכמנהיג לאומי הוא ראה בסוציאליסטים אנשים שטועים, לא אויבים אלא טועים. ואם הם טועים, אז צריך לדבר איתם, לשכנע אותם שדרכם היא לא נכונה, אלא דרך אחרת. זאת אומרת, יש פה חוסר סימטריה בין צד אחד שרוצה לחסל את הצד השני, ובין הצד השני שהוא בטוח שהמנהיג, זאת אומרת, בן גוריון, השיקולים שלו הם לאומיים. כמו השיקולים שלי, זאת אומרת, בגין. כולנו לאומיים, יש בינינו חילוקי דעות, אבל בסך הכל אנחנו הגונים אחד כלפי השני. מדים יש הסכם, מקיימים, וכולנו רוצים יחד לנצח את הערבים. למשל, בין היתר, האונייה, תכף נגיע למספרים, הביאה כמות יחסית לאז גדולה מאוד של נשק ותחמושת. מה אומר לעצמו בגין? חבל, הרי זקוקים לזה למלחמה. עוד מעט מתחדשים הקרבות, ואנחנו זקוקים לזה. בן גוריון לא ישמיד את זה. אבל התברר שכן, שהטביעו את האונייה על כל מה שהיה בה. חלק הורידו כבר בכפר ויתקין, אבל מה שלא הורידו בכפר ויתקין הוא שמד. אפשר לבוא ולומר שבגין היה אדם תמים. אבל תראו, אפשר להגיד גם שתמימות זה כוח. זאת אומרת, בגין האמין שהיריב שלו, השיקולים בסך הכל הם שיקולים לאומיים, ובן גוריון, השיקולים שלו היו שיקולים פוליטיים מקיאווליסטיים. סליחה, אני עכשיו. מצטער, אבל אתה לא מקבל, נו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? לא, אני חושב אתה רוצה שאני אברח מארץ בגלל זה? כשאתה אומר שמישהו שיש לו מטרות פוליטיות, יכול להיות המטרות פוליטיות, משהו מאמין שבשביל הלאום, זה הדרך הטובה ביותר. מה, לא, זה פתאום מה שאמרתי. אני לא אמרתי שלא. לא, אתה אמרת שבגין הוא לאומי ובן גוריון הוא פוליטי. לא, הוא סוציאליסטי אמרתי, לא פוליטי. הוא סוציאליסטי. וכסוציאליסטי, שהוא רוצה לבנות עולם חדש ולהשמיד את העולם הקודם. ואז השיקולים שלו הם שיקולים... אבל בשביל הלאום... טוב, הרי לא תשכנע אותי ואני לא אשכנע אותך. אני עכשיו חוזר. אני הצגתי את הפרשנות שלי. אתה לא מקבל את זה. רק אתה לא מקבל, 90% מהישראלים פחות או יותר חושבים כמוך, אז אתה רוצה, אני בא מציג לכם דבר אחר, אתה אומר לי שאתה לא מקבל, טוב מאוד, אין בעיה, אני אמשיך לחיות ואתה תמשיך לחיות, נמשיך. עכשיו, השאלה, אתה צריך להפריך אותי בעובדות, לא להפריך אותי בפרשנות, פרשנות כל אחד עם הפרשנות שלו, אתה צריך להראות לי שהעובדות שהראיתי לא נכונות, ואם העובדות שהראיתי נכונות, אז תחשוב איך מתאימה הגישה שלך לעובדות האלה. פתאום לקחת סוכן של ההגנה, שהוא יקנה נשק, ואחר כך לבוא ולהגיד שהנשק הזה נועד כדי לעשות מהפכה, כשמי שירגן את קניית הנשק היה סוכן של בן גוריון. זה לא מתאים בדיוק לרוח הדברים שאתה מציג. בכל מקרה, נמשיך. עכשיו, מה הבעיה הייתה נוספת שקשורה לאלטלנה, שמפקדי אצ"ל הצעירים, ובראשם עמיחי פגלין, המכונה גידי, לא קיבלו את דעתו של בגין. והם חשבו בהחלט שלא צריך לסמוך על המפאיניקים ועל השמאלנים ועל בן גוריון, כי הם תמיד ירצו להכשיל אותנו ולסדר אותנו ולדחוק אותנו לפינה, ואפילו גם להרוג אותנו. תשמעו, מנחם בגין, כנראה, היה בטוח שכל פרשת אלטלנה היא כדי לחסל אותו פיזית, זאת אומרת להרוג אותו. ויש עוד אנשים שעד היום חיים, וזה מה שהם חושבים, שבן גוריון פשוט רצה להרוג את בגין. הוא היה על אלטלנה. כן, לא, אבל תשמע, הוא היה, נכון. אני שואל את השאלה את עצמי, אבל השאלה היא מה כוונתו של בן גוריון. אז עכשיו, בן גוריון כמובן רצה שבגין ייכנע. פתאום בגין אחרי שהוא נלחם נגד הבריטים והביא את העצמאות, הוא יקנע, למה שאני יקנע? נדבר עכשיו על בגין, אם אני שם את עצמי במקומו. אנחנו שנינו מנהיגים, צריך להגיע להסדר. ובן גוריון אמר, אין הסדר, אתה תשכב לי על הרצפה ותבקש סליחה על מה שעשית כשאני ארגנתי את זה, אז זה בדיוק המלכודת. בכל מקרה, מפקדי אצ"ל הצעירים התנגדו למתינותו של בגין.
ופה בדיוק זה הקוץ שתכף נגיע אליו. עכשיו בן גוריון. בן גוריון לא היה הקיצוני ביותר. בן גוריון בכלל היה פרגמטיסט. זאת אומרת, היו לו דעות אידיאולוגיות, כמובן, הוא היה איש שמאל, עד שלב מסוים, לפי דעתי, בסוף ימיו או באחרי, בסוף, אני יודע, כהונתו הוא כבר היה רחוק משמאל, אולי יותר קרוב לימין מאשר שמאל. מפלגת רפי הייתה בסך הכל מפלגה ימנית, ואחר כך עוד אחרי זה הייתה עוד איזה מפלגה יותר קטנה. אבל בגדול, מה היה אחרי רפי? אחרי רפי הייתה איזה, אני לא זוכר את המפלגה, אבל הלכו לבחירות, והיה בן גוריון ורוביץ ועוד מישהו, והייתה, היה לזה איזה שם שאני לא זוכר מה שמה, כבר לא רפי, כי חלק מרפי הצטרפו למערך אחרי ששת הימים. אני לא זוכר את השם של המפלגה. בכל אופן יש סיעה כזאת. בכל מקרה, בן גוריון גם סך הכל חברים שלא תבינו לא נכון, היה אדם אינטליגנטי ובהחלט רצה שתקום ליהודים מדינה ועבד על זה קשה. הוא היה מוכן לפשרות. זאת אומרת, הוא היה מוכן לדבר, הרי בן גוריון בשעתו הגיע להסכם עם ז'בוטינסקי וחבריו ואלה שהצביעו נגד ההסכם. זאת אומרת, בן גוריון הוא היה, אם אפשר לומר, מרכז ושמאלה, ומשמאלו הייתה מפ"ם. מה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה, ואנחנו נגיע לזה בפגישה הבאה, של פגישת פירוק הפלמ"ח, הבעיה הייתה שהשליטה, לא המלאה, אבל שליטה רבה על ההגנה ועל צה"ל, הייתה בידי אנשי מפ"ם ולא בידי אנשי מפא"י. כי אנשי מפא"י הם היו, נקרא לזה ככה, ממפלגת ההתיישבות. הם היו אפילו, חלק מהם היו בשעתו ממפלגת הפועל הצעיר, והפועל הצעיר הייתה מפלגה פציפיסטית, והם היו נגד גיוס וכו' וכו'. זאת אומרת, אנשי בן גוריון עצמם במפלגה שלו לא היו אקטיביסטים. גולדה כן, אבל גולדה זה סיפור בפני עצמו. בכל מקרה, מה שנוגע לגולדה, היא הייתה בן גוריוניסטית מלאה. והיא הייתה נאמנה, בגולדה עוד עם בן גוריון היה לה עניינים במלחמת העולם הראשונה, כשהוא היה שם והגיע גם לעיר שלה, אז התחילו שם כל מיני קשרים עם בן גוריון, והיא באה לפה ונעשתה, אם אפשר לומר, עוזרת של בן גוריון. אבל האנשים שהם היו האנשים הקובעים בארגון ההגנה ובצהל, היו ממפ"ם, זאת אומרת שמאלה. זאת אומרת, היו ממפלגת אחדות עבודה לשעבר והקיבוץ המאוחד, ומהשומר הצעיר. אז אם תיקחו למשל רק כדוגמה, מפקד צפון הארץ, באותו זמן משה כרמל, היה מפמניק מקיבוץ נעם. מפקד חטיבת גבעתי היה איש השומר הצעיר מקיבוץ, אני כבר לא זוכר איזה שם, לא דליה. גם באזור ההוא. בכל אופן, גם איש השומר הצעיר וקיבוצניק. הפלמ"ח, שלוש חטיבות, כולם אנשי השומר, כולם מפמניקים מאנשי אחדות עבודה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על נחום שריג מבית השיטה, ומול הכהן מאלונים, ומה עוד היה שם, יוסף טבנקין מעין חרוד, וגם במטה הכללי, אפילו שיגאל ידין לא היה בדיוק שמאלן, אבל הוא נטע לגלילי. והאיש בעצם שבחש את כל העניין, ומעניין גם ביום הכיפורים הוא בחש, הבוחש ההיסטורי זה ישראל גלילי. וישראל גלילי עד שבועיים לפני, שבוע לפני הקמת המדינה, היה ראש המפקדה הארצית, זאת אומרת שר ביטחון, וכמעט שר ביטחון, ואז הדיח אותו בן גוריון. אבל היה מרד! היה מרד! הוא היה ממנהיגי אחדות העבודה, מנהיגי מפ"ם. זאת אומרת, הם אלה ששלטו. ואז בן גוריון במידה רבה היה בידיהם. עכשיו תראו את המקיאווליזם הבן גוריוניסטי. מצד אחד היה לו מידע על מה שקורה, אבל מצד שני החבר'ה האלה מהשמאל דיווחו לו
שהאצל רוצים לעשות מרד ורוצים להרוג אותו ורוצים פה ורוצים שם. למה הם עשו את זה? כדי שהאצל לא יצטרף לצהל כגדודים, אלא ככל אדם לבד, אז המפקדים של האצל לא יהיו סגני אלופים או אלופים או רבי סרנים, אלא יהיו חיילים פשוטים, ואז השלט הפיקוד יהיה של הפלמ"ח ושל, אני יודע, הגנה השמאלה, ואז כל מי שיעבור בצהל יקבל גם אינדוקטרינציה שמאלנית, כמו שבאמת היה. אם אתם שואלים אותי למה, למשל, הליכוד בשלטון והתרבות היא שמאלנית בישראל, כי חלק גדול מהישראלים קיבלו אינדוקטרינציה בצהל, מה שנקרא במרכאות שמאלנית. זאת אומרת, עברו כל מיני סדרות חינוך, ובסדרות חינוך פלמ"ח, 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 קיבוצים, קיבוצים, קיבוצים. גם היום. אמרתי שלא? אני אמרתי שלא, זה ממשיך. כאילו הדברים שקשורים לכיבוש יפו או לדיר יסין זה רק גרסה אחת. זאת אומרת, זה היה באמת מהלך היסטורי מבריק שגרם להם להצלחה גדולה, צריך להודות. הם הבינו הרבה יותר טוב עד היום מהמפלגה, מהזרם הלאומי, נקרא לזה ככה. הם הסוציאליסטים ואלה לאומי. הלאומיים נקראים בעיני השמאל לאומנים, זאת אומרת, כאילו עוד יותר, כאילו פשיסטים. אבל בסדר, היתרון הגדול של השמאל על הימין גם היום, שהשמאל מבין שהתרבות חשובה והימין לא מבין את זה. זאת אומרת, משקיעים הרבה בנושא התרבות. עכשיו תראו הוצאות ספרים, מה יש לשמאל ומה יש לימין. אותו דבר עיתונאים, אותו דבר טלוויזיה וכו'. וזה היה תמיד, וזה כשלעצמו, למה זה ככה, זה בעצמו נושא מעניין למחקר וגם להרצאות, אבל לא זה הנושא שלנו. אבל מצד אחד, בן גוריון, כשדיווחו לו שהאצל מתכנן פה, מתכנן שם, כשדיווח היו אנשים מוסמכים, היו אנשי מודיעין וכו' וכו'. עכשיו, מי טיפל בבעיית אלטלנה? קודם כל, הטיפול העיקרי בכל פרשת אלטלנה זה ישראל גלילי. עכשיו חבר'ה, ישראל גלילי הודח. אני אומר משהו, מתנגד או להפך, נגיד, ככה זה, סימן קריאה. ישראל גלילי הודח. ואז היה מרד, ואז בן גוריון אמר... מה? למה הוא הודח? כי בן גוריון אמר שאין משמעות לתפקידך, נגמר, הולכים להקים מדינה, וראש המפקדה הארצית פסה, אין יותר תפקיד כזה, אתה יכול ללכת הביתה. אבל הוא כולם, הוא אדם חשוב, הוא מכיר, הוא יודע, אז בן גוריון אמר, את התפקיד הזה הוא כבר לא יקבל, הוא רוצה להיות עוזר שלי או יועץ שלי, שיהיה פה, אבל אתם יודעים, יועץ זה אדם שלא חייבים לקבל את הצותיו. כשאין לך מה לעשות עם מישהו, אבל הוא רוצה לתת לו כסף ומעמד, אתה עושה אותו ליועץ. אז עשו אותו ליועץ, אבל הוא חזר הביתה, וחזר פה, וחזר שם. סיפור ישראל גלילי הוא כשלעצמו מעניין. אבל פתאום בן גוריון, למרות שהדיח את גלילי, ולמרות שלא התחשב בגלילי, את התפקיד הכי הכי חיוני בתקופה הזאת של ההפוגה, פרשת אלטלנה, נתן לגלילי. גלילי הוא האיש שארגן את כל העניין, הוא נפגש עם בגין, הוא אחר כך נסע לכפר ויטקין, הוא חזר אחר כך לתל אביב. הכל היה גלילי, וגלילי דיווח לבן גוריון, ובן גוריון אמר, בסדר, אדם מדווח, מה אני לא יודע, הוא בא מהשטח. ועל ידו של גלילי היה דוד כהן. דוד כהן, אתם צריכים לזכור את השם הזה, זה ראש יחידת אברהם שבמלחמת העצמאות עסקה בסזון נגד אצל ונגד לחי, ומאיר פעיל בין היתר כמפקד יחידת אברהם בירושלים פיברק את כל פרשת דיר יסין, ואפשר להגיד שדוד כהן, לא, דוד כהן הוא איש, תחשבו, ראש המחלקה באגף המודיעין של צה"ל, ראש המחלקה באמ"ן לחמאס. אם בא ראש המחלקה לחמאס ובא ואומר א' ב' ג', מה אנחנו, מי אנחנו, מה אנחנו יודעים את כל הפרטים, והכל סודי שבסודי, כמו היום גם אז.
אז שני החבר'ה האלה, גם כהן וגם גלילי, בניגוד להיום, שרוב אנשי צהל היום, אומנם אחרי השחרור, הבכירים רוצים להגיע לפוליטיקה. אבל הם יכולים להגיע למפלגה הזאת או למפלגה אחרת, מי שייתן להם יותר. באותו זמן, ב-48, הם היו חברי מפלגה. זאת אומרת, גלילי היה חבר מפלגה ופעיל במפלגה, וגם החתים היו חברי מפלגה, ויגאל אלון היה חבר מפלגה, וגם דוד כהן היה חבר מפלגה. ואנחנו הרי עוסקים בקורס הזה בדיוק בשאלה של הקשר בין הפוליטיקה ובין הצבא, ובאותה תקופה בהחלט העניינים המשבריים, החלק הפוליטי, לא רק שהשפיע, אלא הרבה פעמים היה ההשפעה המרכזית, בוודאי בפרשת דיר יסין, בפרשת אלטלנה ובפרשת פירוק הפלמ"ח. כל העניינים האלה הם עניינים פוליטיים, אבל ברור שיש להם גם השפעות לכל האורך והרוחב. אז אלה היו אנשים. לאחר החלטת הכ"ט בנובמבר, עכשיו תשמעו. בגין, מנחם בגין היה נואם יוצא מן הכלל. והוא היה אדם לאומי, ככה, במובן של הלאומיות כמו שמוגדרת היום, ארץ ישראל השלמה, וכמובן גם קשר ללאבות ולתנ"ך ולמסורת וכו' וכו'. כשהוחלט בכ"ט בנובמבר לחלק את ארץ ישראל לשני חלקים, לערבים וליהודים, בגין הצהיר שהוא מתנגד, זו החלטה בלתי חוקית, לא היה, לא יהיה. תראו, מה זאת אומרת בלתי חוקית? מה, יש למועצת הביטחון כפופה לאיזה חוק? הם החליטו מה שהחליטו. בגין היה עורך דין, בכל אופן היה לו השכלה משפטית. אז הוא בא להשתמש באיזה ביטוי לא חוקי. אבל הדבר הזה לא חוקי, הוא חסר משמעות בכלל. ואז אנחנו לא נסכים לזה. בסדר, לא תסכים, אפשר להגיד, כמו שאמרתי עליך. להגיד שגם אתה לא תסכים, אז לא אסכים. בגין, הכוח של בגין ושל האצ"ל ב-48 היה, לא היה להם כוח ממשי. בסדר, היו, יכלו לעשות פיגועים בבריטים, אבל לא היה להם כוח ממשי ביישוב. יש טענה שאומרת שמפלגת טרנזיוניסטים של ז'בוטינסקי ואחרי ז'בוטינסקי, הכוח שלה היה בפולניה, ובשואה חלק גדול מהרוויזיוניסטים ותומכי ז'בוטינסקי ותומכי בגין נרצחו בשואה. לולא השואה כל הסיפור היה אחרת, אבל לולא השואה הרבה דברים היו אחרים. אבל אם אנחנו מדברים על 48, יכולתו, הכוח האמיתי של בגין היה, לא היה לו כוח. לא עמדו מאחוריו, כמו שאומרים לכם, דיוויזיות או כוחות. היו סך הכל 1,000 איש, 2,000 איש, זה שום דבר. עכשיו, אז הוא הציל שזה בלתי חוקי, ועל ירושלים לא יוותרו. בסדר, לא יוותרו, באמת לא ויתרו. לא ויתרו, אז באה מלחמת ששת הימים וסיפחו אותה. אפילו סיפחו אותה, בממשלת אשכולות סיפחו אותה, כן, ממשלת אשכולות. זאת אומרת, לא בגין, בגין אולי היה בממשלה אז. אז סיפחו, אבל ירושלים לא יוותרו, יכול להיות לזה משמעות. שאנחנו לא נסכים, ואנחנו לא נקבל פקודות, ואנחנו נמשיך להילחם, ובאמת השאירו בירושלים כוח של אצ"ל וכוח של לח"י. חברים, אני רוצה להגיד לכם, שלפי עניות דעתי, היה אינטרס לבן גוריון, שבירושלים אצ"ל ולח"י יהיו עצמאים ויעשו שם מהומות. היה כדאי. הם אומרים, ירושלים לא של היהודים, אז יהיו שם מלחמות, אצ"ל ולח"י יפגיעו פה, יפגיעו שם, ינסו ככה לכבוש עוד קצת שטחים ועוד קצת שטחים, ובסוף יגיעו להסדר לפי איפה שהיהודים, גבול היהודים זה שייך ליהודים וגבול הערבים שייך לערבים, וזה בעצם מה שהיה. אני חושב שבסך הכל האינטרס של בן גוריון היה שימשיכו שם בירושלים להחליף יריות עם הערבים, עם הירדנים או עם הערבים. אבל ההצהרות של בגין נתנו לגלילי ולבן גוריון עילה להציג אותו כמורד. וזאת אומרת שבמפקדת אצ"ל למשל היו אנשים שהציעו לא להכיר בממשלת ישראל ולהמשיך את הקיום המחתרתי של אצ"ל, ויותר מזה הלל קוק
אחר כך היה גם חבר כנסת איזה זמן, מראשי אצ"ל בארצות הברית, לחץ על בגין להקים ממשלת, ממשלה בגולה, ממשלה בפריז. תראו, כמו שאתה אומר, למה לא לקחת את זה ברצינות? ויכול להיות שבאמת הם יכולים שם לארגן, אני יודע, את ניצולי השואה ולכבוש את מדינת ישראל, ובאותו זמן יכול להיות שאנשים חששו מזה. אבל שימו לב, שימו לב לבעיות, נקרא לזה, האמיתיות. הייתה מחשבה לגייס דיוויזיה. קודם כל זה לא רע אם פתאום יהיה לנו עוד דיוויזיה. מה זאת אומרת דיוויזיה? עוד שלוש חטיבות. אז יגיע עוד שלוש חטיבות, יצטרפו לצהל, ולצהל יהיו עוד שלוש חטיבות. ואם האצ"ל יגייס אותם, יביא אותם ארצה, כמעט אפשר לומר טוב מאוד. אבל כמובן שהיו כאלה שאמרו, אנחנו נגייס שלוש חטיבות, נגייס דיוויזיה, ובדיוויזיה הזאת נשחרר את יהודה ושומרון וכו'. כל זה דיבורים. ולמה זה דיבורים? כי מכל ה-5,000 שהם רצו לגייס, הם גייסו 100. אז זה נותן לכם בעצם אינדיקציה מה היה הכוח האמיתי של אלה שהאשימו אותם בזה שהם הולכים לכבוש ועונשים למרוד. זה הכל היה דיבורים. וגם המאפיין הזה של הדיבורים הוא מאפיין במידה לא קטנה את הימין הישראלי. אבל אני שומר הימין, אבל לא הימין המתנחלי. הימין המתנחלי כבר עושה. מה זה עושה? מקים התנחלויות. ובמובן מסוים ממשיך את השמאל המתנחלי. זאת אומרת, יש אלה שאמרו שהעיקר זה להתיישב בארץ ישראל, ויש כאלה שהציעו הצהרות, אז הימין, אפשר להגיד, התחלק לימין, נקרא לזה חופשי הכיפות הסרוגות, עם תוספות, ויש ימין אחר שמצהיר הצהרות, אבל כל ההצהרות האלה בסופו של דבר, אתם יודעים, כמו העסק עם ליברמן, מצהיר הצהרות, בא להיות שר ביטחון, ומזה לא יוצא כלום. אז יותר טוב לא להצהיר הצהרות. אבל אם יותר טוב או פחות טוב, השאלה היה מה עשית? אז מה עשית? אני יכול להגיד את זה על ליברמן, ואני יכול להגיד את זה גם על החבר'ה האלה שרצו לגייס דיוויזיה. אבל ברגע שהם אומרים את זה, אתה לא יכול. אתה לא יכול לבוא בטענות. ואכן, באמת העסק הזה, אפשר להגיד, שכנע רבים שהם מתכוונים ברצינות להשתלט על המדינה, לבטל את הדמוקרטיה ולשלוט פה, הרי תמיד האשימו את האצ"ל ואת המפלגה הרוויזיוניסטית בפשיזם ובנאציזם וכו' וכו', וגם על זה דיברנו כבר. טוב, לא חשוב. אלטלנה הגיע לאיטליה בחודש מרס, הגיע מאמריקה. אבל בגלל הכישלון לגייס אנשים לא היה לה שימוש. וגם אנשי אצ"ל שלגייס 5,000 איש צריך גם לתת להם נשק, ולא הצליחו לקנות נשק. האצ"ל, בעוד שארגון ההגנה וצה"ל בהחלט רכשו נשק, בעיקר בצ'כיה, ולא רק בצ'כיה, בכל העולם רכשו נשק. יכולת האצ"ל לרכוש נשק הייתה עלובה ביותר. קודם כל האצ"ל גם לא פיתח את זה, כי הנשק שזקוקים בשביל לפגוע בבריטים לא היה נשק מתוחכם מדי, זה היה נשק של טרור. אבל ברגע שאתה הולך למלחמה, ואתה צריך טנקים ותותחים וזחלמים וכל הדברים האלה, זה עסק הרבה יותר מסובך, וזה הם לא היו מסוגלים. מה קרה? הגיע אונייה ולא היה לה שימוש. ואז הפלא ופלא. בארץ ישראל, אבל זה עולה כסף, אונייה, להחזיק אותה, לתחזק אותה, צריך לשלם בנמל. ואז בארץ ישראל הציעו לצהל לרכוש את האונייה. הייתה הצעה לרכוש את האונייה. החליטו, אנחנו לא מעוניינים. אפשר להגיד לא מעוניינים כי באמת לא מעוניינים. אפשר להגיד לא מעוניינים כי רצו את המלכודת. זאת אומרת, אפשר ללכת ככה, ללכת אחרת. אבל באירופה, באותו זמן, המשיכו עוד כל הנושאים האלה של ההפלה. זאת אומרת, ההפלה כבר לא צריך, כי המדינה כבר עצמאית, אבל להעלות יהיו ניצולי שואה לארץ ישראל. והזרוע הזאת של ארגון עלייה ב' והפלה, קנתה אוניות. אז היה איזושהי מחשבה שיקנו את האונייה הזאת בשביל להביא עולים. ואז מה שמעניין,
שאול אביגור, שהוא, אני מזכיר לכם, היה קשור גם ברצח ארלוזורוב, הוא הודיע לאנשי, הוא היה הסמכות העליונה, הוא הודיע לאנשי הפלה, אל תעיזו לרכוש את האונייה. אני שואל את השאלה למה, מה האינטרס שלו שלא הרכשו? זאת אומרת, זה שוב מחזק את הדעה שרצו, אביגור, בן גוריון, אלה, רצו שהאונייה תגיע לארץ ישראל. ואז קרה הדבר הבא. ממשלת צרפת, שר החוץ הצרפתי, הודיע לאנשי אצ"ל בצרפת, שהוא נותן להם כמות גדולה מאוד של נשק עם, בחינם. נו, זה דבר גדול מאוד, וזה כבר קשור לפרשה אחרת. זה קשור ליריבות בין צרפת לבין אנגליה, שזה אנחנו לא נעסוק בזה. אבל נותן נשק. אם הוא נותן נשק, זה טוב מאוד, ואז יוצא מצב שהאונייה, כן, אבל בינתיים, לא רק שאצ"ל מצטרף לצה"ל, ולא רק שאצ"ל מתפרק, אלא יש הסכם. ומה הסכם? את כל הנשק אצ"ל מוכר לצה"ל, ואצ"ל לא קונה לבד נשק, ולא מביא בכוחות עצמו נשק, את הכל, את כל הקשרים שלו והכל, כי תראו, כשאתה בודק היום, קשרים גדולים לאצ"ל לא היה. דיברו, דיברו, ואולי גם דיברו, חשבו שיהיה, ואז אנשים לא יודעים, אולי כן, אולי לא, ואז ההסכם היה, כל הקשרים שיש לכם, אתם מוסרים לצה"ל. עכשיו כבר אין הגנה, יש צה"ל, למרות שאין הבדל גדול ביניהם. זה אותם אנשים, אותם מפקדים, אותה רוח. עכשיו, כיוון שיש הסכם כזה, צריך לקיים את ההסכם. ואז אנחנו מקבלים, אנחנו, זאת אומרת, אצ"ל, מקבלים את הנשק מהצרפתים, ובן גוריון מקבל את המידע שיש נשק, שהנשק עולה על אלטלנה, וזה כמובן מסייע לישראל גליל לחלבריו לשכנע את בן גוריון, כי בגין מתכנן הפיכה. עכשיו מנקודת מבט בגין. מנקודת מבט בגין אומר לעצמו ככה, אם מקבלים נשק מהצרפתים, טוב מאוד, מה רע בזה? אין נשק, עוד מעט תתחיל מלחמה, וטוב מאוד שנביא עוד נשק, תכף נתן לכם את המספרים. כך שאני לא רואה בזה שום דבר רע, אבל יש פה, הוא נפל בפח בדבר אחד, הוא לא דיווח. זאת אומרת, נניח באמת שמגיעים. בן גוריון מקבל את המידע שאצ"ל קיבל נשק מהצרפתים משאול אביגור מצרפת. אבל בגין לא הולך ומדווח. ואז הוא אומר, אם הוא לא הולך ומדווח, סימן שהוא מתכנן משהו. סימן שהוא מתכנן, ובכל אופן יש הסכם, הוא לא עומד בהסכם. אם הוא לא עומד בהסכם, אין לו סיבה לבוא בטענות. למה בגין לא עמד בהסכם? טוב, מי יודע. אחת הטענות של תומכי בגין, שבגין רצה להפתיע, זאת אומרת, במובן החיובי, יבוא נשק, הוא יבוא וייתן לצה"ל נשק, וכולם יהיו מבסוטים ומרוצים, וכולם יראו כמה בגין עוזר לצבא. אבל בפרשה של אלטלנה, זה שבגין לא דיווח, זאת שגיאה גדולה. אני לא חושב כאמור, אבל כמובן, מי שחושב שבגין תכנן מרד, אז ברור שיש פה איזו אינדיקציה. אז עכשיו, ככה. האונייה הפליגה מצרפת עם 5,000 רובים, נו, 5,000 רובים היה אז הרבה, 450 מקלעים, 5 זחלמים, אלפי פצצות למטוסים ו4 מיליון כדורים. וזה מילא את האונייה, והצרפתים עוד הבטיחו שהאונייה תתפרק, תחזור לצרפת ותקבל עוד. כמובן ממה שנשאר מלחמת העולם השנייה. אבל יש פה דבר נוסף שקשור לסטבסקי. סטבסקי בסך הכל בפונקציה שלו היה מנהל החברה שהפעילה את האונייה. כשהאונייה יצאה לדרכה מצרפת, סטבסקי הצטרף אליה, באו אנשים, אתה צריך לצרף אליה. האונייה נוסעת, תחזור כעבור שבוע, שבועיים, ואז נעלה עוד פעם, אתה יושב פה, אתה, תפקידך הוא זה. סטבסקי אומר, אני מוכרח להצטרף. למה מוכרח? מי מוכרח?
אבל זה כמובן, אם אפשר לומר, מחזק את העניין שסטבסקי היה צריך להיות כל הזמן איתם בשביל לדווח, הרי זה תפקידו בסך הכל. כמו שאמרת, הוא גם באצל, אז הוא גם פה וגם פה, ברור, כמו מרואן אשרף במלחמת יום הכיפורים. מה האמת? כן, מה האמת. אז בן גוריון קיבל את... עכשיו, בן גוריון קיבל מידע שהאונייה יוצאת, בגין לא קיבל את המידע, בגין שמע ברדיו. בגין היה שומע ברדיו את ה-BBC, ולבגין נודע שהאונייה מגיעה, הפליגה מצרפת, מרדיו אנגלי, מה-BBC. גם זה קצת מגוחך. מה, האצ"ל לא יכול לדווח לו? זה גם מראה שהוא היה מפקד, אבל ככה ברבון מוגבל. והיו כאלה שעשו לעצמם, שבת לעצמם, ולא ראו בו את מי שנותן להם הנחיות. בכל מקרה, האונייה הפליגה לדרכה. כשנודע לבגין מהרדיו, אז הוא א' נתן הוראה ממכשירי קשר לאונייה שתחזור בחזרה. אבל הקשר התקלקל והם לא קיבלו את זה. וכשהם כן קיבלו, כבר הייתה, הם היו מאוד קרובים, והייתה שאלה אם לחזור או לא לחזור. מישהו קלקל. בכל מקרה יכול להיות שגם מישהו קלקל, הוא באמת רצה להגיע לאונייה. יכול להיות. עכשיו, אז בחצות לילה, בגין טלפן דחוף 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 לגלילי, וב-12 בלילה, ככה, אני לא הייתי אומר בקול בוכים, אבל זה ככה משמעות, אני לא יודע באיזה קול, הוא אמר לגלילי, לאשכול, אשכול היה עוזר של בן גוריון, ולדוד כהן, שמגיעה אוניית נשק. פה אפשר לומר, מתחילה הפרשה, עד עכשיו זה מבוא, אבל המבוא הזה הוא מבחינתנו העיקר, כי אנחנו עוסקים בצד הפוליטי. אז למחרת יש דיון, ומה מוסכם? מוסכם שהיא תגיע לחוף כפר ויתקין. למה לחוף כפר ויתקין? כי האום כל הזמן פטרל, וגם עם מטוסים וגם עם רכב, כדי שלא תגן האוניות ותביא נשק לנו וגם לערבים. ואז בחוף כפר ויתקין יש איזה, בלילה איזה חוף של דייגים קטן, לשם היא תגיע. אבל נשאלת השאלה, היא הורידה את הנשק, לאיפה ישלחו אותו? ואז הוסכם כזה, ההסכם היה כזה. ישלחו אותו למחסנים של צה"ל, מה שמובן מאליו, זה הרי ההסכם היה של ההצטרפות של אצ"ל לצה"ל, ו-20% מזה ילך לירושלים. לא לאצ"ל ולח"י בירושלים, ילך לירושלים. בגין הבין את זה, ילך לאצ"ל ולח"י בירושלים. אבל לא זאת הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית היא שאז פגלין, עמיחי פגלין, קצין המבצעים של אצ"ל, התערב ואמר לו, אני לא מסכים לזה. הנשק ילך למחסנים של אצ"ל ואפשר שישמרו על זה משמר משותף של אצ"ל ושל צה"ל. מה פתאום של אצ"ל ושל צה"ל? הרי אצ"ל כבר התפרק, וזה שוב נותן לכם מה שאמרתי לכם קודם, שבתוך אצ"ל היו כאלה שרצו שהוא לא יתפרק, היו כאלה שלא האמינו שהאיחוד הוא בהגינות, ורצו, אפשר לומר, להמשיך ולהחזיק כוח בידיהם. ומה שקרה הוא, זה אפשר לומר, תרגיל, כמו שאמרתי קודם, מקיאווליסטי. מסריח. לא מסריח, תרגיל, למה? אפילו הייתי אומר תרגיל מבריק. בגין לא התנגד. הוא לא התנגד, הוא לא הסכים. מה התוצאה? אין הסכם. אז אם בגין עד סוף ימיו אמר, היה הסכם, היה הסכם וכולי, לא היה הסכם. כי גידי פגלין התנגד, אז הם אמרו לא, ואז למחרת הגיע איזה מישהו זוטר יותר, אז ואמרו לו, אבל הנשק, אחד שאחראי על המחסנים של צה"ל, אז אמרו לו, אבל הנשק צריך להגיע לאצ"ל, אמר, אני לא יודע מה שאני יודע של מגיע לצה"ל, אבל הוא לא היה מוסמך לקבל החלטות. עכשיו, הכל דווח לבן גוריון, ובן גוריון אמר לעצמו ככה, אם ככה, והם אומרים שהם יביאו את הנשק למחסנים שלהם, אוקיי, שיגיעו לכפר ויתקין. שיורידו את הנשק בכפר ויתקין, ואז יבוא צה"ל, ייקח את הנשק ויביא אותו למחסנים של צה"ל. כמו שבעצם מובן מאליו מההסכם הראשוני של הצטרפות האצ"ל לצה"ל. ואכן האונייה הגיעה ב-19 ליוני,
אבל בטעות, תראו, תמיד יש טעויות. היא הגיעה לתל אביב במקום לכפר ויתקין. אבל כיוון שהיא הגיעה לתל אביב במקום לכפר ויתקין, ואז התברר שהיא בתל אביב, אז היא חזרה לכפר ויתקין. כשהיא הגיעה לכפר ויתקין כבר היה כמעט בוקר, אז היא חזרה לים, ואז היא חזרה בחזרה לכפר ויתקין למחרת, וזה מוצאי שבת היא הגיעה לתל אביב כפר ויתקין, וביום א' 20 לחודש התחילה פרשה. עכשיו תראו, הפרשה אפשר להגיד היא די פשוטה, ובעיקר כי עוסקים בה הרבה והתפרסמו, רוב הדברים התפרסמו. והתפרסמו כמובן, התפרסמו, אני חלק מהדברים אומר, אבל אני מניח שהרוב ידוע לכם. מה שקרה הוא שחטיבת אלכסנדרוני, בפיקוד דן אלכסנדרוני, דן אבן, הגיע לכפר ויתקין, הקיפה אותו, אבל החבר'ה האלה מהשרון, שהם היו אנשי החטיבה, לא רצו לתקוף את עצם. ואז בן גוריון, גלילי, לא חשוב, שניהם, היה להם מישהו נאמן שידע לעשות מעשים, ושמו משה דיין, ומשה דיין באותו זמן הקים את גדוד הקומנדו, שהיה מורכב אומנם מפלוגה אחת של לחי, אבל אותה הם השאירו בבסיס, ופלוגה שנייה הייתה מורכבת ממושבניקים, מנהלל, במקומות כאלה, פלוגה שלישית מכל מיני יחידות שרדפו אחרי עצם ולחי, מה שנקרא היחידות המיוחדות לפני המלחמה. לקח את שתי הפלוגות האלה, באו לכפר ויתקין, נתנו אולטימטום, כמובן שעצם לא קיבלו את האולטימטום, התחילו קצת יריות, ונהרגו כמה אנשים. בגין עלה לאונייה שהסתלקה ללב ים, ואז נתנו הוראה למטוסים להפציץ אותה, והטייסים סרבו. למה הטייסים סרבו? כי הטייסים הם לא ישראלים שעברו אינדוקטרינציה בקיבוצים. הטייסים הם מתנדבים מכל מיני מדינות בעולם. אז הם אמרו, באנו לפה להילחם נגד ערבים, לא נגד יהודים. ואז שלחו אוניות לתקוף אותה, והאוניות גם כן, למעשה המפקד גם היה בריטי, בכל יהודי. ואז בסופו של דבר, בבוקר של יום שני, האונייה הגיעה לתל אביב, וחברים, גם הקדוש, אתם יודעים, אדם מתכנן ואלוהים צוחק. יצא ככה שהאונייה הגיעה בדיוק מול בית הפלמ"ח. יותר טוב מזה לא יכול להיות בשביל לעשות קצת את הדבר הזה דרמטי. היא עלתה על סרטון מול בית הפלמ"ח בתל אביב. שהיה שם היום איזה אנדרטה. ואז דרשו מהם להיכנע, לא רצו להיכנע, התחילו, ויוצא עוד דבר אחד מעניין, שבדיוק באותו זמן תכננו את המבצע הגדול בסוף ההפוגה. והמבצע הגדול זה כיבוש לוד ורמלה, לטרון ורמלה. זה מבצע לר-לר, שכיוון שלטרון ורמלה נכשלו, זה הפך להיות למבצע דני, שהוא מבצע ידוע. ומפקד המבצע הזה זה יגאל אלון, ורבין שהודח מהראל נעשה קצין מבצעים של אלון. אז הם ישבו להם שם בכפר בילו, או שם האזור הזה של בילו, והם תכננו את המבצע. אבל לאה, שהייתה אחר כך אשתו, הייתה חברתו, והיא עבדה במטה של הפלמ"ח. ורבין בא לבקר אותה, בא לפגוש את חברתו. וכך יצא שרבי נקלע לאירוע הזה. וכיוון שהוא היה מפקד הבכיר, הוא היה סגן אלוף, וסגן אלוף אז לא היה אלוף משנה ולא היה תת אלוף, אז הוא היה מפקד בכיר. אז רבי נעמד בראש העסק, היו כמנות כמה, עמוס חורב ואחרים, ובסופו של דבר נתנו להם הוראה להיכנע, הם לא רצו להיכנע, הם ירדו לחוף, אז התחילו יריות, בעליות האלה כאמור נפגעו כמה אנשים, כמו שאמרתי לכם, הכל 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 ביחד זה 16 של האצ"ל ושלושה של ההגנה, אבל גם ירו גם במים, ואז בן גוריון נתן הוראה להפציץ את האונייה. עכשיו אני יצא לי ככה, כך יצא לי בחיים, שנפגשתי עם האיש שהוא היה התותחן. תותח הקדוש. אני תותח, אתה סוללה. אבל היה איש שהוא מקיבוץ מורדי הגטאות, ואני פעם הרציתי במורדי הגטאות בהרצאה, לפני שהחרימו אותי התנועה הקיבוצית, ואז בא אליי אחד ונתן לי את התיאור. מה הוא טען?
זה שהפעיל את התותח הקדוש, שבסך הכל ירינו רק פגז אחד. והפגז הזה, כל הסיפור הזה, שהפגז הזה הטביע או לא הטביע, זה מין סיפור שלא מתקבל לדעת. אז יש על זה הרבה גרסאות, ואני עכשיו לא רוצה להיכנס לזה, כי זה צריך לקרוא, זה כל מיני דברים, צריך להיכנס דברים טכניים וטכנולוגיים. בפועל, האונייה נפגעה, והתחילה לשקוע, וגם התחיל לבעור, ואז זרקו את בגין למים, והעלו אותו לסירה, ואני את כל זה כאמור פרסמתי כבר. אז מי שמכם עוקב, וככה קצת שולט באינטרנט, אז הסתכל באינטרנט, אורי מילשטיין, אלטלנה, אז במעריב אני פרסמתי פחות או יותר סביב התקופה הזאת של יום השנה לאלטלנה, את כל הסיפור כולו, גם מה שאמרתי לכם וגם הרבה דברים נוספים, וכמובן גם יש ספרים, יכול להיות שאפילו זה נמצא אצלי באתר, אבל בוודאי זה נמצא במעריב, ובגוגל אפשר גם להגיע לזה בלי מעריב. טוב, אנחנו צריכים להתחיל להגיע לסוף. סיכום. לימים בן גוריון הודה שהוא טעה והטעו אותי. זאת אומרת, יש נגיד אנשים שטוענים שהוא אמר את זה. זה לא התפרסם בריש גלי, הוא לא אמר בכנסת ואמר. ואפילו הודה בכך שהוא טעה. אבל הוא ניצל בכל זאת את המידע המפוקפק שקיבל, לחסל פוליטית את בגין ואת חירות. ובאמת, כיוון שכל אמצעי התקשורת וכל היכולת התעמולתית וכל הארגונים, נקרא לזה, המשפיעים היו לרשותו של בן גוריון, וגם בצבא וגם מחוץ לצבא, כל הפרשה הזאת הוצגה כמרד, ולא רק שהוצגה כמרד, אלא עד היום רבים רבים בטוחים שהיה מרד, והדבר הזה כמובן פגע מאוד בסיכויים של בגין, ובאמת הדבר הזה פגע מאוד מאוד במפלגת חירות, והיא, אני לא זוכר בזה כמה מנדטים קיבלה, שמונה. מה? שמונה. שמונה, אבל הרבה פחות מה שבגין קיבלה, ויצא ככה שמהבחירות הראשונות חירות ובגין נכנסו לאופוזיציה, ואפשר להגיד גם לא השפיעו הרבה, אבל חברים, המפאיות או הבן גוריוניזם קרס. ומעניין שהוא קרס לא מהסיבות, נקרא לזה, שהכלכליות או החברתיות, הוא קרס מהסיבות הביטחוניות. הוא קרס ממלחמת יום הכיפורים. מה שקרה במלחמת יום הכיפורים הקטה את מפאי, את השמאל, והעלתה כוחות חדשים. זה לא לגמרי מדויק. אחרי יום כיפור המערך שוב עלו לשלטון. כי זה היה בחירות היו מיד, עוד לא יקלו. הם לא יקלו את המשמעות. אני חושב זה חד משמעית ידלין וההסתאבות של מפאי. עדיין בני ישראל קיבלו עליהם את המכה הזאת של... מה זה? אני לא יודע אם אשכנזי, אני חושב שהרבה יותר ידלין ושוד. עם כל פרשיות השחיתות שהיו אחת אחרי השנייה באופן רציף. אני חושב שאתה טועה, וההוכחה שאתה טועה, שלשון המאזניים הייתה מפלגת שינוי מיגל ידין. וידין, הם עלו, השינוי הזה, עלו בקבוצה של גנרלים בעקבות מה שקרה ביום הכיפורים. זאת אומרת, האירוע שקרה ביום הכיפורים, כמובן שניצלו גם את כל הדברים האחרים. אבל שמה, שחיתות תמיד הייתה, ולצערי גם תמיד תהיה. שחיתות זה חלק מ... אפילו חז"ל אמרו ששליח ציבור, קופת שרצים מאחוריו. יש איזה מין ביטוי כזה. זאת אומרת, וגם אשכול פעם אמר לא תחסום שור בדישו. זאת אומרת שנמצאים שם במקום שיש הרבה, לוקחים קצת. ולוקחים גם באופן בלתי חוקי וגם נותנים לעצמם תנאים טובים. אבל המכה הגדולה הייתה יום הכיפורים, לפי דעתי. יום הכיפורים, בסופו של דבר, זה גם כן עניין ביטחוני. זאת אומרת, אני רוצה לטעון, לסכם ממש את ששת ההרצאות הראשונות שהיו לנו, שהתנועה הציונית, שפחות או יותר האיש המרכזי שבה היה בן גוריון,
לא הבינה את חשיבות הביטחון. אבל הביטחון שהם לא הבינו אותו, הוא זה שהשפיע כמעט על כל המהלכים. הוא זה שהשפיע, ובן גוריון ואחרים ידעו לנצל את זה פוליטית, אבל עדיין לא הבינו את מה שהבין ז'בוטינסקי הצעיר, שצריך קיר ברזל, זאת אומרת צריך מערכת ביטחון יעילה. אז מערכת ביטחון שלנו נטרלה את הערבים, מנע מהם להשמיד אותנו, זה נכון. אבל זה במחיר קשה, מחיר יקר, וכשאתה משלם מחיר יקר, אתה משלם גם פוליטית. זה בעצם, אם אפשר לומר, הנוסחה. אם אתה משלם מחיר יקר, אתה משלם פוליטית. ותראו, כשאתם לוקחים עכשיו את כל העניין הזה של ארץ ישראל השלמה, ושל החמאס, ושל הרצון להגיע איתם להסדר, או רצון להכריע אותם, כל הדבר הזה בין היתר קשור לשאלה שגם כל הזמן עולה, שאנחנו לא רוצים לשלם את המחיר. מה זה המחיר? המחיר זה הרוגים, ואתה לא רוצה לשלם את המחיר. ברור שכשיש מערכת ביטחון יעילה, תמיד יש מחיר, אבל המחיר הוא יחסית נמוך. כשיש מערכת ביטחון בלתי יעילה, אז המחיר הוא גבוה. וכשהמחיר הוא גבוה, אז יש לזה השלכות חברתיות, פוליטיות וכלכליות. זהו, בזה הגענו לסוף העסק הזה, ואנחנו בשבוע הבא, אם אני לא טועה, נעסוק בפירוק הפלמ"ח. רגע, בשבוע הבא אין פגישה? שבועיים עכשיו אין. אתם בטוחים? נר ראשון ונר שמיני. נר ראשון זה שבוע הבא? יום ראשון הבא זה נר ראשון, יום ראשון אחרי זה נר שמיני. טוב, שבוע הבא אין פגישה. שבועיים אין עכשיו. כך כתוב. 16 בדצמבר, זה הפעם הבאה. אז נפגש בעוד שבועיים, בעוד שלושה שבועות. בעוד שלושה שבועות. להתראות, חג שמח.